איפה, איפה? זה? יונה. זה הכל פסלים שצריך להתענג קצת. פה כל הכלי נשק, בבטן של, של הפסל. פה למעלה יש יונה מלאה בתקוות ומישהו רוכב עליה, אבל פה בצד יש ליצן שצוחק עלינו. אין פה שלום, זה כל הזמן מלחמה. כן. שם זה בכלל איזה הולר של עושים עוגות. רולר ענקי, איזה יופי הפסלים האלה. בחדר האוכל שלו יש אישה עייפה מאוד, שהיא כבר אין לה כוח, הכיסא, אין לה כוח לבשל.